המתיחות במפלגת ש"ס מחריפה. המנהיגה הרוחני של המפלגה, הרב עובדיה, הגדיר אתמול במהלך דרשת מוצאי שבת את חבר הכנסת הרב חיים אמסלם כחסר אמונה בתורה. זו הכותרת לפחות שאנחנו רואים מהבוקר. אנחנו מערכים את חבר הכנסת הרב חיים אמסלם מש"ס. בוקר טוב. בוקר טוב. אז קודם אולי תגובתך באמת לדברים האלה שמצוטטים. מרן הרב עובדיה הוא גדול בתורה, ויש לי כבוד אדיר וענק אליו, שלא השתנה ולא השתנה לעולם. גם לא חייבים תמיד לענות על דברי רב גדול. לא חייבים. אתה בבעיה, ידידי יקר הרב אמסלם. לא יודע מאיפה להתחיל לספר לך על הבעיה שלך. אמנם אתה אומר דברים שחביבים על הציבור, אך על איזה ציבור הם חביבים? אתה נהיית חביב החילונים. אני שמעתי ראיון שלך ברדיו קול חי. שם האשים אותך במפורש. אתה הולך ומפרסם את דבריך כדי להתחבב על החילונים, חד וחלק. תשמע. מי יצביע בשבילך? מי? ואומרים לי, אתה נחמד, החילונים אוהבים אותך. אז אני אומר להם, תראו, התורה גם נחמדה. מותר שהתורה תהיה נחמדה, ומותר שהחילונים ייחשפו אליה ויחשפו לדברים היפים של התורה. לא חייבים כל פעם שנוצג עוד פעם כחשוכים, עוד פעם כבעייתיים. לא. אני רוצה לבוא ולהראות שהתורה היא תורת חיים, והיא מתאימה לכל אחד ואחד, וזה באר מים חיים, וכל אחד יכול לשתות ממנו ולרוות שם את סימונו. אבל בתהליך אתה מאבד את תמיכת העשייה שלך, את תמיכת המפלגה, כל המפלגה יוצאת נגדך. המפלגה לא מעניינת אותי. המפלגה היא רק פלטפורמה. הציבור, ודווקא תתפלאו, הציבור הדתי החרדי שאני חי בתוכו, אומר לי, תמשיך, אנחנו אחריך. קשה לנו לומר בפירוש את מה שאתה אומר. אחריך, בבוא יום פקודה, אני מתכוון ליום הבחירות, תצא הוראה של רב, שמי שמצביע בשבילך, אין לו חלק לעולם הבא, לא יזכה לבן זכר, לא זה וזה. ואתה, חילונים לא יצביעו בשבילך, כי אתה אמנם חרדי, אני לא יודע אם אתה בכלל חרדי, אתה חרדי. אתה מגדיר את עצמך כחרדי? בוודאי. כן. כן. כי אחד הפרשנים הגדולים אמר שאתה בעצם לא חרדי, אבל לא חשוב. לא אחראי לכל פרשן, כן. כן, ואתה תישאר עם המון תמיכה בלב, כאילו כולם רוצים שתצליח, ואף אחד לא ישים את הפתק. עד כדי כך, אברי, אתם מזלזלים באינטליגנציה של הציבור החרדי. אני מעוניין לא לענות לשאלה הזאת. הוא לא כזה מטומטם. הוא לא כזה מטומטם. אני מסכים איתך שהוא מושפע הרבה פעמים והוא אמוציונלי, אבל יש לו גם הבנה לבחון ולראות את מה שבעצם אומרים ניכרים דברי אמת. אני בעד התורה, מי כמוני. אותי למדו מה זה תורה. אני בעד אברכים, מי כמוני. אבל אני לא בעד תופעות שגם התורה מתנגדת להן. וגם חז"ל לא אהבו אותן. נגדם אני נלחם. אבל כמוך ולא כמוך, רבים תופסים בעלות כזו או אחרת על מה שנכתב ועל הפרשנות, ועדיין מבחינה פוליטית, אני לא יודעת על איזו קונסטלציה כבר חשבת, אבל לפחות מבחינת מפלגת יחיד, הסיכויים, סטטיסטית, לא לטובתך. זה יהיה אומרני, אבל אני אומר שאתם ורבים רבים ימשיכו לראות אותי בכנסת הבאה. אני מבטיח לך נאמנה. אתה יודע, אני שמעתי את מה שאמרת במסיבת עיתונאים שלך, שאתה לא תחזיר את המנדט, וזה בעצם מנדט שנתן לך הבוחר. ועלו סימני שאלה. כי הרי את המנדט שלך לא קיבלת אישית מהבוחר. אפילו הייתי מסתכן ואומר שבשעת הבחירות הקודמות לא היית מוכר באופן יוצא דופן למצביע ש"ס הממוצע. אמנם היום אתה מתבלט בזכות פסיכותיך ואמירותיך, אבל זה לא מנדט שאתה קיבלת אישית. איך אתה מהין לא להחזיר את המנדט ולשמור אותו לעצמך? מה שקרה שכאשר נעשה מעשה אשר לא יעשה, שלא הייתי בארץ בכלל, על זה נאמר, האור מכיר יאהו בסתר, פתאום ארגנו לי איזה מין אמבוש, אני חוזר ואני מוצא שהארץ רועשת, גועשת ובוקעת, קיבלתי מבול, מבול בלתי פוסק שממשיך, של ציבור שאומר, בחרנו בש"ס, אבל עכשיו אנחנו מגלים שבעצם אתה הכל שלנו. אין לך רשות גם להחזיר את המנדט. לא נרשה לך. נו, אז התקשרו אליך 30 איש. לא 30 איש. מדובר באלפים רבים. אלפים רבים, ואני לא מגזים עברי. מיילים, פקסים, טלפונים. אנשים אומרים, תשמע, אתה הכל השפוי. אבל המנדט הוא של הרב עובדיה. הוא מביא את המנדטים, הוא מחלק את המנדטים. זה שלו. עברי, ושל המשפחה שלו. אמרתי במסיבת העיתונאים מה שאמרתי, אני לא רוצה להוסיף. כבודו של הרב יקר בעיניי, וכל מילה נוספת, חלילה, עלולה לגרוע מכבודו ולמה. אבל מעבר למסיבת העיתונאים, מעבר למה שנאמר בציבור, ביקשו ממך באופן אישי, תניח את המפתחות?
זה היה מצחיק פה שאף אחד לא ביקש ממני באופן אישי, רק הכינו מין אווירה ציבורית, כמובן עם השמצות, עם פשקבילים, כמיטב המסורת, זה אפשר בלי זה. וגם כן, תשמע, אתה נדרש להחזיר את המנדט כי מועצת החכמים תתכנס ותבקש ממך להחזיר. ואז אמרתי, תתכנס ואגיד לה, לא, לא אחזיר את המנדט. ואז פתאום, כל דבר מדבר. אם היית היועצת הפוליטי שלך, ואני פתוח להצעות בנושא הזה, הייתי אומר לך, תחזיר את המנדט. תחזיר את המנדט מכיוון שאתה ממתג את עצמך כקול חדש, מוסרי, אמוני, שדובק באמת. ואם זה המצב, תחזיר את המנדט ולך לבחירות הבאות ותשיג לך מנדט משל עצמך. אני אשיג לי מנדט משל עצמי, אבל אתה טועה. כי לא חטאתי ולא פשעתי. ולא אמרתי דבר שלא כהלכה שאני צריך להיענש. ונעשה לי בדין שדה. שהחליטו וקיבלו החלטות והחליטו מה שהחליטו כשלא הייתי בכלל. אתה יודע שבהלכה דיין אסור לשמוע צד אחד, שמוע בין אחיכם ואז הושפטתם צדק. מה הקשר בין ש"ס להלכה? אני רק רוצה להבין. פה יש איזו נקודה חלשה טיפה. אל תגזים, יקירי, אל תגזים. תיאוריית קונספירציה קטנה. יכול להיות שבעצם זה טוב לש"ס שאתה שם, יכול להיות שזה טוב גם המאבקים האלה שיוצאים כלפי חוץ, יכול להיות שבמערכת הבחירות הבאה אתה תרוץ עדיין כחלק מרשימת ש"ס? אם יש להם שכל, הם צריכים להרים אותי על כפיי, ניסעונך פנטיגוף בעין רבן רגליך, כי לדעתי אני מביא להם ואביא להם רבבות קולות. אבל אומר את האמת, אומר את האמת לעם ישראל ולצופים בנו, החשק להמשיך במסגרת קצת יורד. יש לך בני ברית בתוך ש"ס או שאתה לבד לבד? אני לא רוצה להזיק לחברים, אל תזיק להם. אז מה התוכניות? התוכניות, קודם כל, להמשיך להפיץ תורה בגאון וברמה. להביא את היהדות היפה והנחמדה שאני כן מואשם שאני מביא אותה, להמשיך להביא אותה. לדבר ולומר שאברכים שראויים ומתאים להם, שימשיכו ללמוד, ומי שלא מתאים לו, שילך לעבוד. אדבר בגאון שצריך לפתור את בעיית הגיור, ובמיוחד של החיילים מזרע ישראל, שצריך לימודי ליבה, שצריך להתערות בחברה, שצריך לתת את חלקנו למדינה, שצריך לשרת בצהל. בנך היום מסיים את שירותו בצהל. איפה שירת? פיקוד מרכז. ממש שירות מלא, ברוך השם, הוא שמח ואנחנו שמחים, ברבנות צבאית, ממש. וכבוד, אמר לך את האמת, אבל אני לא זכיתי לשרת בצהל, הייתי רב, ואז היה פשוט רב, רבנים פטורים, כן? הייתי רב מושב. ולראות את בני, שהוא בן תורה, שהוא למד בכולל, והוא נשאר, הוא לא השתנה. וגמר את שירותו הצבאי, אני... וזה הבן השני שלי שגומר שירות צבאי, אני מרגיש... נפשו לא הושחתה במגע עם כוחות הביטחון? להפך, ברוך השם, להפך. הנוכחות שלנו בכל הפינות וכל המקומות היא רק תוסיף כבוד לתורה, היא לא תגרע, היא לא תגרע. ואומרים, הצבא לא ערוך לקלוט חרדים, אבל ככל שיהיו יותר חרדים, הוא יערך עוד יותר. הצבא עושה מאמצים. למה להשתיק את האמת? הלו, תראה, אני רוצה לומר עוד משפט. אנחנו חייבים לסיים. עוד משפט. תנועת ש"ס חרתה על דגלה להחזיר עטרה ליושנה. לא עטרת ליטא, לא עטרת פולין, לא עטרת פונוביץ', לא עטרת חברון, לא עטרת הרב שך. עטרת הספרדים. המתינות, הפתיחות, הסבלנות, החום הזה. ואת זה אני רוצה לעשות. חבר הכנסת הרב אמסלם, תודה על החום. תודה רבה. תודה. תודה לך.